אסור לצער כל איש מישראל, בין בדברים, בין במעשה. לא להכאיב הבריות בשום דבר ולא לביישם. אסור לצער יהודי בין קטן בין גדול, לפי שהקטנים אינם בני מחילה. אתם שומעים דברים כאלה? מי עושה חשבון ילד קטן או משהו שלא לצער אותו? טוב מפה, מה אתה עושה כאן? שופך את דמו. תראה מי דוחף את הקרקרה. אתה דוחף את הלב או הלב דוחף אותך? התאוות שולטות בך או שאתה שולט בהם? אתה מושל ברוחך או שהכעס קופץ ומקדימך? נו, אדם שיש לו שליטה באמת על כל הדברים האלה, הוא גם יכול לא להונות, לא בממון ולא בדברים, יש לו סבלנות, הוא יכול להתמודד עם הרבה ניסיונות. מרן הגאון רבי חיים קניבסקי שליטה אומר שהמושג גזל שינה הוא מבית מדרשם של בעלי המוסר, אבל ודאי שצער להעיר אדם מן השינה זה צער, והאיסור לצער יהודי זה כבר מדאורייתא. ומצינו שרבי ישראל מסלן זכר צדיק ברכה אמר לתלמידו רבי נפתולי זילברברג זכר צדיק ברכה שיש לדחות נטילת ידיים שחרית שמדרבנן מפני גזל שינה שמדאורייתא. רבנו בחיה אומר שהחנף, שזו אחת מהעבירות החמורות ביותר, לא מקבל פני שכינה. והחנף הוא יותר גרוע מעובד עבודה זרה. כי העובד עבודה זרה עובד עבודה אחת. והחנף אין קץ לנעבדיו. הוא מחניף לזה, מחניף לזה. איפה שיש לו משהו להרוויח, הוא מחניף. הוא מאמין שבכוחם לסייע לתת, לעניק וכולי. הוא חנף. הוא לא בוטח שאין מלך אלא אתה. מלך מושל בכל. הוא לא מאמין. הוא לא מאמין. הוא מאמין בהשתדלס שלו אצל אנשים. מחייך פה, זורק זריקות כאן, אומר כאן, תומך כאן, עוזר כאן. דואג להמשך. קונקשן קוראים לזה.